שלום לכם. ניהול פיננסי נכון הוא אחד האתגרים המרכזיים של כל בעל עסק. הרבה בעלי עסקים יכולים להיות מובילים בתחומם, אבל בצד הפיננסי מתברר הם מבינים קצת פחות. גם עסקים רווחיים מתקשים לפעמים להבין את המספרים ולגבש אסטרטגיה שתגדיל את שורת הרווח, והרי בשביל זה התכנסנו. לא סתם התכנסנו עם נטלי בורחוב. שלום. היי גדי. מנכ"לית של NB Group, NB אני מנחש מאיפה זה? הכיוון נכון. שמציעה מעטפת פיננסית לעסקים. נכון. מה זה בעצם מעטפת פיננסית לעסקים? אז שנייה לפני שאני מסבירה מה זה מעטפת פיננסית, בעלי עסקים היום פוחדים בכל מה שקשור לכסף שלהם. ובצדק. בדיוק. כי זה מבלבל, כי זה מייצר חוסר ודאות. אז מה זה מעטפת פיננסית? זה בסוף מישהו שהולך איתך יד ביד ונותן לך ביטחון, שקט נפשי, והופך את הכסף שלך למנוע שעובד בשבילך. איך אנחנו עושים את זה? מבעיה לצורך העניין, שמצפים מרואי החשבון שלהם לתת להם את הליווי הזה, זיהינו שהם רוצים צמיחה. אז נתנו ליווי כולל, שכולל גם ניהול אסטרטגי פיננסי מכאן ואילך, ומייצרים בסיס שהכסף יעבוד בשבילך. מה היתרונות של ליווי פיננסי כזה, כשרואי החשבון, לפחות בחלק מהמקרים, יגיד, אני אעשה לכם את הכל, אל תדאגו. אז 99% מרואי החשבון לא באמת עושים את מה שצריך. הם בסך הכל מייצרים חיבור בינך לבין הרשויות. זה נקרא לזה הלב. אחרי שנגעתי במאות אלפי עסקים, והם באים ואומרים, אני מצפה מרואי החשבון שלי ללוות אותי, למה הוא לא מלווה אותי? אז זיהינו בעיה אמיתית שקיימת בשוק. אני שואלת בעלי עסקים, אתה יודע כמה אתה מרוויח? לא. אתה יודע למה יש פערים בין מה שאתה מרוויח למה שיש לך בחשבון בנק? לא. איך אתה מסתובב? אני מפחד, אני מבולבל, אני לא יודע מה יהיה לי בסוף החודש. אז הבנתי את הבעיה, ואחרי שנגעתי בהמון ארגונים מאוד גדולים וראיתי איך עשירים עושים את זה, הבאתי את זה לעולם הפרטי, לעסקים קטנים ובינוניים, איך להישאר בסוף עם שורת רווח אמיתית בחשבון הבנק, לא רק על הנייר אצל רואי חשבון, אצל רואי חשבון זה תמיד רק במסגרת הדוח, אצלנו זה הכסף האמיתי. או כמו שאומרים, לתת לכסף לעבוד בשביל העסק. בדיוק. מה זה בעצם אומר? זה אומר, קודם כל, שיש חוקים פיננסיים לאיך לנהל את הכסף. מה זה אומר? כשאתה מכיר את החוקים, אתה יודע איך לנתב את הכסף שיעבוד עבורך. ממש איך להתנהל עם הכספים שלך. זה לא לחכות לספק לשלם את הכסף, אלא זה קודם כל לדאוג לעצמך. זה קודם כל למשוך משכורת עבור עצמך. זה קודם כל לעשות תכנונים של מיסים והוצאות אחרות. זאת אומרת, איך העשירים פועלים היום? העשירים קונים זמן חיים של מומחים. הם באים ואומרים, אתה מומחה בכסף? בוא, תלמד אותי מה אתה עושה ותגרום לי לכסף לעבוד בשבילך. המומחה מלווה יד ביד את העשיר הזה, וככל שעובר הזמן, הכסף עובד עבורו. זאת אומרת, בעצם מה שאת אומרת, NB Group תנגיש לך, לעסק אולי היותר קטן, או בינוני, את הליווי המקצועי והאסטרטגי שחברות ענק נהנות ממנו. בדיוק. זה יותר מזה אפילו. אנחנו תמיד מחפשים לצידנו את האחד הזה שידע להוביל אותנו בדרך. זה בדיוק מה ש-NB עושה. היא בסופו של דבר שותף אסטרטגי, בעולם הפיננסי, שמשאיר אותך עם יותר כסף, והופך את הכסף למנוע צמיחה בשבילך. אתה בסוף היום לא יוצא עם הלשון בחוץ, אלא אתה מאזן בין הזמן, הכסף, וככל שעובר הזמן, אתה מייצר יותר. איך את מוצאת את הלקוחות שאת מגיעה אליהם? באיזה מצב את מוצאת אותם? באיזה מצב רוח? הם חוששים, הם מאססים, הם מצליחים להבין שאולי איש מקצוע לידם ישנה להם את החיים של החברה? בשלב הראשון שהם מגיעים, בולבלים, מפוחדים ולא ישנים בלילות. הרבה פעמים מתלוננים שהם משלמים ים לרשויות, לספקים ולא נשאר שום דבר. מתנהלים בצורה של עצמם, הם מושכים תמיד בסוף אם בכלל, והחלק הכי עצוב כל הזמן סביב השעון כמו עכבר. אחרי שאני עושה איתם שיחה או שניים, הם מקבלים כבר איזושהי תמונת ראי, ובלונגרנד, זאת אומרת, אחרי כמה עסקים שליווינו, הם הופכים להיות חברה בעם, הם הופכים להיות מצב שכביכול יש גיוסי ענק ברמה של גיוסי הלוואות, ואחר כך זה בא לגיוסי השקעות. אתן שתי דוגמאות קטנות שהיה לנו. קודם כל הייתה חברת וילונות, זאת אומרת, עוסק מורשה קטן שהתחיל לעבוד עם קבלנים ועשה וילונות לכל העסקים, הוא היה עובד B2C, זאת אומרת לצרכן הסופי, וכשהתחלנו את העבודה המשותפת, זיהינו שיש שם עניין בהתנהלות הכלכלית, קודם כל כשהוא היה צריך להביא את הלקוחות זה היה בדיעבד, והיה צריך להשלים המון פערים כלכליים,
אז לקחנו אותו לתהליך ליווי, קודם כל הוא צמח לעבודה של עסקים מול עסקים, אז הוא עבר לסקיילים מאוד גדולים. המחזורים קפצו בצורה משמעותית, עברנו לחברה בע"מ, עשינו תכנוני מס מאוד גדולים, וגייסנו גם אשראים והלוואות בהיקפים מאוד נמוכים, ככה שייתן לו מרווח תנועה. היום הוא כבר בשלב הבא, הוא כבר עובר, עוד שנייה הוא מתכנס לאזורי המיליון ומשהו מחזורים בחודש, והדרך עוד סלולה. אז זאת שאלה באמת שמי שרואה את השיחה הזאת, שואל את עצמו, רגע, אני גדול מדי, או אני אולי קטן מדי בשביל לעבוד עם מעטפת מקצועית כמו שאתם נותנים? כן. עם מי אתם עובדים? למי כדאי לגשת אליכם? בעצם עוסקים מורשים שהם מתחילים בשלבי צמיחה, הם לא one man show, אלא הם רוצים לגדול, אבל הם לא יודעים איך לעשות את זה נכון, כי הם לא מרגישים שיש להם כסף בבית. זה בסוף אלה שעושים את המחזורים של כמה עשרות עד המאות אלפים מתחילים משם, ורוצים לצמוח ולא יודעים מה לעשות הלאה. ככל שאתה צומח, העסק שלך הופך להיות שמן מדי, ולא נשאר לך כלום. אז כמעט כל עסק גם כשהוא קטן, הוא יגדל אולי. בדיוק, הוא יצמח בתנאי שהוא רוצה לצמוח. מפה את הדרך אני יודעת להראות להם, זאת אומרת, אנחנו יודעים להראות להם. נטלי ברוכוב, בעלים ומנכ"לית של NB Group, מעטפת פיננסית לעסקים, תודה רבה. תודה לך, גדי, שמחתי.